דוקטור ביטון, רוצה לחזור אליך, אל האמצעים. פגסוס, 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 אנחנו כל הזמן מדברים. המפכ"ל קובי שבתאי מגיע השבוע לוועדה לביקורת המדינה, ומסביר איזה כלי חסר לו במלחמה בפשיעה. בואו ונשמע ואני אתן את ההסבר שלי, ואחרי זה אתה תלך עם זה קדימה. אין הזדמנות שלא מלכים אותנו פה על אותה פרשה אומללה שבה... של הפגסוס. של הפגסוס. ומאז קשרו לנו את הידיים, כיסו לנו את העיניים ומצפים שאנחנו נלחם עם אותו חץ וקשת. שני היבטים לאירוע הזה שאומר המפכ"ל. אני אתן את ההיבט הפוליטי שלו. יש לחץ גדול מאוד של הפרקליטות לפני האירועים של היום, של הפרקליטות, של שופטי העליון ושל המשטרה, לחוקק מהר מהר בשם הפשיעה הגואה את חוק פגסוס, כדי להלבין את המעשים אחורה. לא כדי להילחם בפשיעה, אלא כדי להלבין אחורה. זה לא דברים שאני אומר, זה דברים שהמשטרה והפרקליטות מסבירים בשיחות לחברי כנסת שדיברו איתי, אני דיברתי על זה השבוע. זה יהיה חלק מהסעיף שזה הולך רטרואקטיבית? זה יהיה חלק, ותכף... רטרו, לא היה פגסוס במשטרה, למה הם צריכים להלבין? אני לא מצליחה להבין. אני אומר לך, לא היה פגסוס, אני אומר לכם, אמרי... ואולי במקרה אחד, הם ניסו בשניים, הם ניסו בכמה, הם הצליחו רק באחד, ובשני הם לא הצליחו, אז לא ברור מה צריך להלבין לכם. אז הנה, חסר לו כלים, אומר המפכ"ל. אחרי זה אתם... קודם כל, לא חסרים לו כלים. זה נכון שהיום הוא לא יכול להשתמש בפגסוס כדי לחקור עבירות עבר, אבל כדי לסכל עבירות שיש סבירות גבוהה שתקרנה, זאת אומרת, כדי לסכל משהו, כאן חלה הגנת הצורך, בדיוק כמו שאיש שירות הביטחון הכללי, חוקר, יכול להפעיל כוח כדי להוציא מידע אקוטי מנחקר, כדי להציל חיים בעתיד, לא בעבר כדי להעמיד מישהו לדין, בדיוק על הבסיס המשפטי הזה, אם עכשיו הוא היה צריך בשביל להציל את החמישה האנשים האלה עכשיו ביפיע, לעשות שימוש ביכולות כאלה... מה שנקרא פצצה מתקתקת? לדוגמה, אז הוא יכול לעשות שימוש גם בפגסוס. אבל פצצה מתקתקת זה טרור. זה לא... אולי כדאי להכריז על הדבר הזה כעל טרור. חוק העונשין שלנו בכלל לא מחריג את הגנת הצורך ואומר שזה רק לטרור. זה חל בכל מקרה שיש סכנה ברורה ומוחשית, ושאפשר למנוע אותה באמצעים פחותים מהתוצאה שאנחנו רוצים למנוע. זה בדיוק המקרה הזה. אי אפשר להכיל... או להפעיל פה פגסוס בשביל להציל חמישה אנשים, בוודאי שהוא יכול, הוא לא צריך את זה, יש לו יועצים משפטיים שיאפשרו לו את זה אם צריך, אני לא חושב שזו המניעה. תגידי לימור, שתומר גנון, הכתב של כלכליסט, הביא את החשיפה האדירה, למה לא אמר אז המפכ"ל, תקימו ועדת בדיקה, תקימו ועדת חקירה, הרי, דרך אגב, היו 3-4 ימים שכל המדינה, מי אז בנט, כשהיה ראש ממשלה, ועד אחרון הח"כים, ועדת חקירה, ופתאום כלכליסט, נסוג אחורה, אנחנו יודעים מהאנשים של כלכליסט, יואל אסתרון וגלית חמי, נסוגו אחורה, אף אחד לא יודע למה. אבל עכשיו אומר המפכ"ל, אין לי כלים, אולי באמת אין לו כלים, מה? תראה, אין שימוש יותר ציני, דווקא עכשיו בהקשר הזה, לחזיר מחדש את הדיון על פגסוס. כי כשנעשה שימוש בפגסוס נגד אזרחים חפים מפשע, רק לצורך איסוף מידע, ורק לצורך בילוש אישי אחר אשתו של ראש המל"ל, ודברים, אנשים שלא קשורים, או אשתו של ראש עיריית חדרה, והדביקו סיפורים על סיפורים כדי להכשיר את אותם צווים לא כשרים מלכתחילה בניגוד לחוק. את כל המעשים הללו שעשו נגד אזרחים חפים מפשע, עכשיו הם מנסים להלבין באמצעות מהלך שרואים שהמדינה באמת נמצאת בתוך אירוע של טרור. זה באמת מעשה שהוא בלתי יעשה, ובנוסף אנחנו מבינים שהרי הם עושים הכל כדי שלא תקום ועדת חקירה לפגסוס. כל הדיונים שהיו בכנסת ישראל, וזה התחיל עוד בממשלה הקודמת, שישבו שם נציגי המשטרה... אבל למה אנשי ימין נותנים להם יד? את אומרת, הם עושים הכל... ישבו נציגי המשטרה ואמרו שלא היה, וכל פעם גילו עוד טפח ועוד טפח ועוד טפח. היום אנחנו יודעים כבר שהיה מעל 1,000 מקרים, ואם אנחנו יודעים שזה 1,000 מקרים, כנראה שזה מעל מיליון מקרים שנחשפו לאותן האזנות. ועד היום, כולל בוועדת חוק חוקה ומשפט של הכנסת, גם שם וגם בממשלה הנוכחית... ואז לימור, לא... מדוע אנשי הימין שבוועדת חוקה, חוק ומשפט... אני מגיעה לזה, אני אומרת, כולל היום,
לא מרימים את הכפפה ואומרים בצורה מפורשת, חייבת לקום ועדת חקירה, ועדת בדיקה ממשלתית לנושא הזה לאלתר. זה נושא שאסור לאף מדינה דמוקרטית לקסטח, אסור להלבין את הסיפור הזה, אסור לשתוק על הסיפור הזה, מפני שאם כל אזרח ואזרח במדינת ישראל חשוף לכזאת פשיעה בירוקרטית שנעשית כלפיו, אנחנו כבר לא חיים במדינה דמוקרטית. מה הסיכוי, רפי? וזה אנחנו נסיים את האירוע הזה. אני לא יודע להגיד מה הסיכוי, אבל התחושה שלי שהציפייה הציבורית היא כל כך גדולה, שזה לא יעבור בלי ועדת בדיקה. כן, אבל אפשר גם למסמס אותה, אפשר גם לעשות אותה. זה גם לא נושא של ימין ושמאל. הרי מה שבאמת מטריף את הדעת, זה לא נושא של ימין ושמאל. אני שומעת את איגוד האינטרנט, זכויות האזרח, זכויות הפרט. בני גנץ אומר, אני נגד. זה נושא של זכויות פרט ואזרח של כל בן אדם במדינת ישראל. בני גנץ, גדעון סער נגד. רגע, בקפלן לא היו הפגנות? מה? בקפלן לא היו על זה הפגנות? לא יודע, לא עקבתי, אבל יכול להיות. בלבול מושגים. יכול להיות שאתה צודק. הפגנות הן על הדמוקרטיה. תגיד, היית בעד להפעיל פגסוס גם בעניינים, נגיד, של עבירות מס גדולות? היית חשב כללי באוצר? לא, ממש לא. ממש לא.